ב-7 באוקטובר טבחו בנו וחטפו את האחים והאחיות שלנו, בגלל מי שאנחנו, בגלל הזהות שלנו, היהדות שלנו, הישראליות שלנו. תפילה אחת מלווה את העם היהודי לאורך הדורות. היא שלנו, של כולנו, דתיים, חילוניים. בתפילה בבוקר או ברגעים מיוחדים, הכי מרגשים, הכי קשים. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אחדות מלאה, יחד, כולנו, במטרה אחת, להחזיר אותם הביתה. תגידו שמע ישראל! ב-21 במרץ, בשעה 5:30, אנחנו מתאחדים לקריאה משותפת. קריאת שמע שתקרא את השמיים ותשמע למרחקים. זה לא משנה מי את או אתה, היכן אתם נמצאים או מה יש או אין לכם על הראש. זו האחדות, שותפות הגורל ותפילה אחת שמגיעה מכל עם ישראל, שרק רוצה לחזור ולהיות אחד, שלם, כשכולם בבית. אנחנו מחויבים להחזיר אותם הביתה. יום חמישי, תענית אסתר, ב-21 במרץ, בשעה 5:30 בערב. כולם אומרים, שמע ישראל, למען החטופים והחיילים.